מסכת ברכות, דף למד א', עמוד א', במילים רב אשי. הגמרא בדף הקודם הביאה את הפסוק, עבדו את השם ביראה וגילו ברעדה. הגמרא דיברה לגבי זה שצריך להתפלל מתוך כובד ראש, מאיפה המקור לזה? ואגב, הגמרא דרשה את המילים וגילו ברעדה, במקום גילה, שם תהה רעדה. כלומר, גם במקומות שבהם עושים שמחה, צריך לעשות את זה מתוך רעדה, מתוך כובד ראש, ולא לשמוח בלי שום גבולות. עכשיו הגמרא, לאחר שהביאה כבר שתי מעשים בנושא הזה, מביאה עוד מעשה באותו עניין. רב אשי עבד הילולה לברי. רב אשי חיתן את בנו, עשה חתונה הילולה לבנו. חזנו לרבנה דאבו כבת חטובה. הוא ראה את החכמים ששמחים בחתונה, ששמחים יותר מדי. הייתי קסה דזוגית החיוורת. הלך והביא כוס של זכוכית לבנה, וטבר כמיהו, שבר אותה לפניהם. והעציבו, והוא גרם, בגלל שהיא הייתה מאוד יקרה, והוא גרם שכולם, כל מי שראה את זה מיד, נעשה עצוב מההפסד שקרה פה, אז ככה ירד להם השמחה קצת, והוא הרגיש עם זה יותר טוב, שהם לא שמחים ומעבר למה שצריך להיות. מוסיף התוספות, מכאן נהגו לשבר זכוכית בנישואין. בגלל שרב אשי הביא כוס זכוכית ושבר אותה לפני השמחים שמה, כדי לגרום להם קצת יותר להוריד בשמחה, מכאן נהגו לשבור כוס של זכוכית בכל נישואין, קצת להזכיר עצב. כמובן שיש גם את העניין של חורבן בית המקדש שמזכירים בזה, אבל יש עוד סיבה, כמו שאמרנו כאן, כדי שלא תהיה שמחה של הוללות במקום הזה. אומרת הגמרא עוד, אמרו לרבנה לרב אמנון הזוטי. אמרו חכמים לרב אמנון הזוטי הקטן, ככה היה שמו, בהילולה, בחתונה, דמר ברדר אבינה. אמרו לו, לישרלן מר, ישיר לנו אדוני, ישיר לנו כבודו איזה שיר. אמר להו, אני אשיר לכם שיר. ויילן דמיתנן, ויילן דמיתנן. השירו, אוי לנו שאנחנו נמות, אוי לנו שנמות. אמרי לאנן, מה נענה בטרח? אמרו לו, טוב, מה נענה אנחנו אחריך? אתה אומר פזמון, מה אנחנו נענה? אמר להו, אתם טענו ככה. התורה והמצווה דמגנו עלן. איפה התורה ואיפה המצוות שיבואו ויגנו עלינו מן הדין, מדינה של גיהנום בעולם הבא? אז שוב פעם, הוא רצה להכניס בתוך שמחת חתונה, מה השמחה העיקרית שצריכה להיות? לזכור שיש יום המיטה ויש תורה ומצוות, לא חס ושלום, להגיע להוללות ושחרות ודברים חמורים שהם הפך התורה הקדושה. אומרת הגמרא, אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחאי, אסור לאדם שימלא שחוק פיו בעולם הזה. אסור לאדם למלא את הפה שלו צחוק בעולם. זאת אומרת, לשמוח בפה מלא ככה ביותר מדי, אסור. שנאמר, אז ימלא שחוק פינו ולשוננו רינה. אז לעתיד לבוא, ימלא שחוק פינו. עכשיו אסור. מתי? ומתי זה יהיה? בזמן שיאמרו בגויים, יגדיל השם לעשות עם אלה. מתי שתהיה הגאולה, ואפילו הגויים כבר יעבדו את השם ויגידו, יגדיל השם לעשות עם אלה, אז יהיה מותר למלא שחוק פינו. אמרו עליו על ריש לקיש, שמימיו לא מילא שחוק פיו בעולם הזה, מכי שמע מרבי יוחנן רבה. מרגע שהוא שמע מרבי יוחנן רבו את ההלכה הזאת, הוא לא מילא את פיו צחוק עד יום מותו. אומרת הגמרא, תנו רבנן, אין עומדים להתפלל לא מתוך דין, אסור לדיינים מישר מהדין לבוא לתפילה, ולא מתוך דבר הלכה. לא ללמוד לפני התפילה, דבר הלכה, כוונה, עם פוסקים, עם שיטות, עם פלפולים, אלא מתוך הלכה פסוקה. כן מותר ללמוד הלכה פסוקה. דבר שלא צריך עיון, והסיבה בשני הדברים שאסורים זה שלא יבוא לערער בתפילה. אם מתוך הדין הם הולכים לתפילה, אז כל התפילה הם ימשיכו לחשוב על הדין תורה, מי צודק, זה אמר ככה וזה אמר ככה, בסברות וראיות וטעמים, וכנ"ל בהלכה. כשלומדים הלכה עם כל השיטות, אז זה אמר ככה, והוא חלק עליו, אמר אחרת, מי צודק, איך נכריע את ההלכה. הדברים האלה מבלבלים אותו מהתפילה. כן מותר לבוא מתוך הלכה פסוקה, דברים פשוטים שאין בהם מחלוקת, מה נפסק להלכה, כך וכך וכך, זה מותר ללמוד. שואלת הגמרא, והכי דמי הלכה פסוקה, מה למשל נקרא הלכה פסוקה? אמר אביי, כיה, למשל זה נקרא הלכה פסוקה. דרב זרע, הלכה שאמר רב זרע. ואמר רבי זרע, בנות ישראל החמירו על עצמן, שאפילו רואות טיפת דם כחרדל, יושבות עליה שבעה נקיים. מדין תורה, אישה שרואה דם נידה, טמאה שבעה ימים, כולל ימי הראייה, לא צריכה שבעה נקיים, רק זווה, שזו אישה שרואה דם לאחר שבעת ימי הנידה. 11 ימים אחר כך, עד היום ה-18, שנקראים 11 ימים שבין נידה לנידה, אם היא רואה בהם 3 ימים של דם, היא נהיית זווה גדולה, ואז היא צריכה 7 נקיים. אף על פי כן, הגמרא במסכת נידה מבארת, שהיו כמה וכמה בעיות שהתגלו במשך הדורות, עד שהלכו והחמירו את הדין, עד שבסוף אומר רבי זרע, בנות ישראל החמירו על עצמן, שאפילו רואות טיפת דם כחרדל, פעם אחת, שזה לא זווה גדולה, ומצד נידה היא יכולה להיות רק 7 ימים,
יושבת עליה שבעה נקיים, אפילו שזו טיפה דם קטנה כחרדל. כדי להיות דבר, היא צריכה שלוש ראיות בשלוש ימים. פה מטיפה אחת כחרדל, היא יושבת עליו שבעה נקיים. זו נקראת הלכה שהיא פסוקה, כולם מסכימים לה, אין בה מחלוקת, זה נקרא הלכה פסוקה. רב אמר, יש לי הלכה אחרת שנקראת הלכה פסוקה. כי הדרב הושעיה, אמר רב הושעיה, מערים אדם על תבואתו ומכניסה במוץ שלה, כדי שתבהמתו אוכלת ופטורה מן המעשר. אומר לנו רש"י, מדין תורה, תבואה מתחייבת בתרומות ומעשרות, רק לאחר שהיא עברה מרוח בקרי, זאת אומרת ששמו את התבואה, דשו אותה, הפרידו את כל המוץ, ואספו את הפחיתים, את התבואה הטובה שהולכת לאכילה, אספו אותה בקרי, בערימה גדולה, שזה נקרא דגן אחד, דיגון זה שזה הפך להיות דגן ראוי לאכילה, אחרי שהוציאו את כל המוץ והלכלוך וכל הפסולת, ואז גם היא צריכה לראות פני הבית. רק כשמכניסים אותה לתוך בית, בשעריך, מכניסים לתוך שער של בית, אז היא מתחייבת בתרומות ומעשרות מדאורייתא. אבל, אם היא לא נכנסה לבית, או שהיא נכנסה לבית ביחד עם המוץ, לא הפרידו את המוץ מהדגן, והיא לא עברה דיגון, היא מהתורה לא חייבת בתרומות ומעשרות עדיין. אף על פי כן, חכמים אסרו אכילת קבע גם במצבים שזה לא חייב מהתורה. במצב שזה היה עבר דיגון ולא ראה פני הבית, או ראה פני הבית עם התבן והמוץ, חכמים חייבו. אבל חכמים חייבו רק באכילת קבע. זאת אומרת שאדם לוקח קבע לאכילה. אכילת ערי, חכמים לא אסרו. אכילת בהמה נחשבת לעולם אכילת ערי. לכן, אומר רב הושעיה, מערים אדם על תבואתו. אדם שרוצה לתת לבהמות שלו לאכול, והוא לא רוצה להפריש תרומות ומעשרות, הוא רוצה להערים, מה יעשה? הוא מכניסה במוץ שלה. שיכניס את זה לבית ביחד עם המוץ. ואז זה לא הופך להיות חייב בתרומות ומעשרות דאורייתא. אם זה דאורייתא לא יעזור, גם לבהמה צריך להפריש. אבל פה שהוא לא עשה לזה דיגון, הוא לא עשה לזה מרוח בקרי לפני שהכניס לבית, אז זה לא חייב מדאורייתא. כדי שתהיה בהמתו, אוכלת ופטורה מן המעשר. ואז לבהמה שנחשבת אכילת ערי, מותר לכתחילה לאכול בלי תרומות ומעשרות. לאדם אסור לאכול מזה, כי אדם נחשב לעולם אכילת קבע, וברגע שזה אכילת קבע הוא לא יכול לאכול. אבל לבהמה הוא יוכל לתת. אז גם זה נקרא הלכה פסוקה שאין עליה חולק. עוד אומרת הגמרא, והיא באי תהמה, היא תרצה נגיד לך הלכה אחרת. כי הדה רב הונה. אמר רב הונה, אמר רבי זעירה, המקיז דם בבהמת קודשים. אדם שמקיז דם לבהמת קודשים, לקורבן, אסור בהנאה. אדם הזה שהוא הקיז, הוא עכשיו שם אותו באיזה כלי, הוא אסור בהנאה, הוא מועלין בו. ומי שישתמש בזה עובר על מעילה. אומר רש"י, החידוש פה, שאפילו שקיימלן, אין מועלין בדמים. ההלכה היא שאין מעילה בדם של קורבן. מעילה בקורבן יש אם משתמשים בו כשהוא חי, או משתמשים בבשר שלו לפני זריקת הדם. בדם עצמו אין מעילה. תורה אומרת לכפרה נתתיו ולא למעילה. הוא הולך לזריקה למזבח ואין בו דין מעילה. זה נלמד מפסוקים במסכת יומא נ"ט ובחולין ק"ז. אבל החידוש שהבאנו עכשיו זה שזה דווקא לקורבנות שנשחטו בעזרה, לדם שאחרי השחיטה אין בו מעילה. תורה אמרה לכפרה נתתיו לכם על המזבח לכפר, לכפר נתתיו לך ולא למעילה. אבל דם הכזה מועלין בו, יש בו דין מעילה, אסור ליהנות ממנו, ומי שנהנה מביא קורבן מעילה. הוא מתחייב קורבן אשם מעילות ולשלם קרן וחומש על מה שהוא השתמש. זאת נקראת הלכה פסוקה. שאדם שמקיז דם בבהמת קודשים, אסור הדם הזה בהנאה ויש בו דין מעילה. זו נקראת הלכה פסוקה. כל הדברים האלה שאמרנו, אין בזה מחלוקות, לא קושיות, לא ספקות, לא הרהורים, אומר רש"י. ולכן האדם שהוא אחרי זה הולך להתפלל, הוא לא מערער בהלכה יותר מדי, כי היא הלכה פשוטה. מסכמת הגמרא ואומרת, רבנן עבדה כמעט נתין. חכמים היו עושים כמו המשנה. אין עומדים להתפלל, אלא מתוך כובד ראש. רב אשי עביד כברייתא. רב אשי לעומת זאת היה עושה כמו הברייתא ולומד דבר הלכה פסוקה לפני התפילה. אומר התוספות, כבתי הוא קיימלן, אנחנו פוסקים הלכה כרבנן, ולכן אין מתפללים מתוך קלות ראש ושחוק, אלא מתוך כובד ראש ושמחה של מצווה, כגון לעסוק בדברי תורה. ולכן מכאן מגיע המנהג, נהגו לומר פסוקי דזמרה ואשרי קודם תפילה, כדי לעמוד בתפילה מתוך דברי תורה. רב אשי עשה כמו הברייתא, מביא התוספות מירושלמי, לא יעמוד להתפלל מתוך דבר הלכה. אמר רבי ירמיה, עוסק בצורכי ציבור כעוסק בדברי תורה דמי. אדם שמתעסק בצורכי ציבור, בפדיון שבויים, בגביית צדקה לעניים, בניית בית כנסת, כל העניינים של צורכי ציבור, זה גם כן נחשב כהלכה פסוקה, כדברי תורה, שאפשר יכול אחרי זה לעמוד ולהתפלל. ממשיכה הגמרא, תנו רבנן, אין עומדין להתפלל לא מתוך עצבות, אדם שהוא עצוב, ולא מתוך עצלות. ככה
חוסר חשק לתפילה, ולא מתוך שחוק, ולא מתוך שיחה, אומר רש"י, שיחה הכוונה לצנות, ולא מתוך קלות ראש, אומר רש"י, זה ההפך של כובד ראש שהמשנה אמרה שצריך, ההפך הוא קלות ראש ככה, לא מתעמק בדברים יותר מדי, ולא בא עם הכוונה הראויה לקראת התפילה, ולא מתוך דברים בטלים, סתם שיחה של דברים בטלים, אלא מתוך מה? מתוך שמחה של מצווה צריך לעמוד לתפילה. וכן, לא ייפטר אדם מחברו. אדם שנפרד מחברו לא ייפרד ממנו, לא מתוך שיחה של לצנות או שיחה של דברים בטלים, ולא מתוך שחוק, ולא מתוך קלות ראש, ולא מתוך דברים בטלים, אלא מתוך דבר הלכה. שכן מצינו בנביאים הראשונים שסיימו דבריהם מדברי שבח ותנחומים. רואים בנביאים, ישעיה, ירמיה, יחזקאל, הם מסיימים נבואות תמיד בדברי שבח ותנחומים. ככה אדם צריך לסיים כל פגישה עם חבר מתוך דברים כאלה. וכן תנא מרי בר ברדר רב הונא, ברדר רבי ירמיה בר אבא, מה הוא שנה? אל ייפטר אדם מחברו, אלא מתוך דבר הלכה. למה? שמתוך כך זוכרו, אתה אומר לו חידוש בהלכה, ואז תמיד כשהוא ייזכר בחידוש הזה, הוא יזכור אותך. אומרת הגמרא, כמו המעשה הזה, דרב כהנא, אל ויהיה לרב שימי ברשי, ליווה את רב שימי ברשי, מפום נהרה, ממקום שנקרא פום נהרה, פי הנהר, עיר שנקראת פום נהרה, עד בית צניתא דבבל. עד למקום שנקרא בית צניתא דבבל. בית הצניתא, צניתא זה דקלים, בית הדקלים של בבל. ככה קראו למקום הזה. כמעט לאטם, כשהגיע לשם, אמר רב כהנא לרב שימי ברשי, מר, כבודו, אדוני, ודאי דאמרי אינשה, האם זה נכון מה שאומרים האנשים, הנה צניתא דבבל, איתנאו מהאדם הראשון ועד אשתא, שהדקלים האלה שנטועים במקום הזה שנקרא צניתא דבבל, הם מהאדם הראשון עד עכשיו לא השתנו, הם קיימים פה. אמר לעד קרטן מילתא, אמר לו, עכשיו אתה מזכיר לי משהו, כשאתה אומר שאומרים שזה מהאדם הראשון, אתה מזכיר לי חידוש תורה. דרבי יוסי בר רבי חנינא, מה? דאמר רבי יוסי בר רבי חנינא, מהי דכתיב, פסוק בירמיהו, בארץ אשר לא עבר בה איש ולא ישב אדם שם. מה פשט של המילים האלה? וכי מאחר דלא עבר, ריח ישב. הרי אם אתה אומר לא עבר בה אפילו איש, בטוח שלא ישב אדם שם. אלא, הכוונה היא כזאת, היא לומר לך, כל ארץ שגזר עליה אדם הראשון ליישוב, אדם הראשון עבר בכל מקום ומקום ואמר, כאן יהיה יישוב, כאן לא יהיה יישוב. איפה שאדם הראשון גזר שיהיה יישוב, נתיישבה. וכל ארץ שלא גזר עליה אדם הראשון ליישוב, לא נתיישבה. ולכן הפשט של הפסוק הוא, ארץ אשר לא עבר באיש, למה? ולא ישב אדם שם, כי אדם הראשון לא גזר על המקום הזה ליישוב, לכן לא עוברים שם אנשים. עכשיו, איך זה קשור אליו? אומר לו, רב שימי ברשי לרב הונא, אתה אומר שאנשים אומרים שזה מי מות אדם הראשון, אז הזכרת לי את החידוש הזה, שזה באמת הכל תלוי באדם הראשון, איפה שהוא גזר שיהיה יישוב, יישוב, כאן הוא גזר שיהיה מקום תקלים ולא יהיה יישוב, ולכן כאן יש רק תקלים ולא יישוב. אומרת הגמרא בדרך אגב, רב מורדכי, אל ויהיה לרב שימי בר אשי מהגרוניה, מקום שנקרא גרוניה, ועד בי כפה. ואמר לה, עד בי דורה, ממקום למקום מאוד רחוק, ליווה אותו משם, דיברנו על ליווי, אז הוא אומרת הגמרא סיפור, שהוא ליווה אותו מקום רחוק. אומר אשי, היות שהזכרנו שצריך להיכנס לתפילה מתוך דבר שמחה של מצווה, אומר אשי כגון דברי תנחומים של תורה, כגון סמוך לגאולת מצרים, כמו שעושים בשחרית, או סמוך לתהילה לדוד, שזה במנחה, אנחנו אומרים אשרי לפני 18, שהוא של שבח ותנחומים, כגון רצון רב יעשה, שומר השם את כל הרב, וכגון מקראות הסדורות בתפילת ערבית, לא יתוש השם את הרבו וכיוצא בהן, כל הדברים האלה אנחנו אומרים אותם כדי להיכנס לתפילה מתוך דברי תורה ושמחה של מצווה. אומרת הגמרא, תנור רבנן המתפלל צריך שיכוון את ליבו לשמיים, צריך לנקות את הלב ממחשבות אחרות ולכוון אותו אל הקדוש ברוך הוא. אבא שאול אומר, סימן לדבר, תכין ליבם, תקשיב אוזניך. אם תכין ליבם, אומר רש"י, אז תקשיב אוזניך. אם הלב של עם ישראל מוכן אל הקדוש ברוך הוא, אז תקשיב אוזניך של הקדוש ברוך הוא לתפילה שלהם. תניא, אמר רבי יהודה, כך היה מנהגו של רבי עקיבא. כשהיה מתפלל עם הציבור, היה מקצר ועולה, מקצר את התפילה, מפני תורך ציבור, שלא יחכו לו, שלא ימתינו. וכשהיה מתפלל בינו לבין עצמו, אדם מניחו בזווית זו, ומוצאו בזווית אחרת. וכל כך למה? מפני קריאות והשתחוויות. זאת אומרת, הוא היה מכוון את ליבו כל כך לקדוש ברוך הוא וכל כך שקוע בתפילה, עד שלא היה שם לב מה שקורה איתו. היו שמים ומתחיל את התפילה בצד ימין, גומר אותה בצד שמאל, מתחיל בצפון, גומר בדרום, וכן על זה הדרך. אומרת הגמרא, אמר רבי חייא בר אבא, לעולם יתפלל אדם בבית שיש בו חלונות. התפילה צריכה להיות במקום שיש חלונות, שנאמר, וכוון פתיחן לה בעיליתה. דניאל, כאשר התפלל לקדוש ברוך הוא, כתוב עליו בפסוק, שהיה לו חלונות, וכוון פתיחן לה בעיליתה. חלונות פתוחות היו לו בעלייה. ממשיכה הגמרא ואומרת, יכול להתפלל אדם כל היום כולו? אין זמנים לתפילה?
כבר מפורש על ידי דניאל, וזימנין תלתה וגומר. הפסוק אומר ככה, וזימנין תלתה ביומה, הוא ברך על ברכוי. שלוש פעמים ביום הוא היה בורך על ברכיו ומתפלל. יכול מי שבא לגולה הוא חלה? האם דניאל רק כשהוא הגיע לגולה, הרי דניאל בהתחלה היו עם ישראל בירושלים, האם רק כשהוא בא לגולה, שם הוא התחיל להתפלל בצורה הזאת? כבר נאמר, די הוא עבד מן קדמת דנה, כאשר הוא עושה מקדמת דנה, מלפני זמן. זאת אומרת שכבר מבית המקדש מירושלים, הוא היה נוהג ככה להתפלל. יכול להתפלל אדם לכל רוח שירצה? לכל כיוון? תלמוד לומר, נגד ירושלים, גם אצל דניאל שם באותו פסוק. יכול יהיה כוללן בבת אחת. שלוש פעמים ביום, אולי נעשה את השלוש תפילות האלה בשעה אחת, אומר רש"י. לא, כבר מפורש, לדוד דכתיב, ערב ובוקר וצהריים, אסיחה ואמה. וגומר, יכול ישמיע קולו בתפילתו? האם מתפלל בקול? כבר מפורש על ידי חנה שנאמר, וקולה לא ישמע. התפללה בלחש שלא שומעים אותה כל כך, צריך להתפלל תפילת 18 בלחש. יכול ישאל אדם צרכה ואחר כך יתפלל. אולי קודם נבקש מהקדוש ברוך הוא את הצרכים שלנו, ואחר כך נתפלל, אומר רש"י, למשל, ברכות אתה חונן עד שומע תפילה, נגיד אותם קודם, ואחר כך נגיד ששלוש ברכות ראשונות שם של שבח. כבר מפורש על ידי שלמה שנאמר, לשמוע אל הרינה ואל התפילה. רינה זו תפילה, לשבח את הקדוש ברוך הוא. תפילה זו בקשה. קודם רינה, קודם תשבח את הקדוש ברוך הוא, אחר כך תבקש בקשות. אז אומרת הגמרא, אין אומר דבר אחר אמת ויציב. אחרי אמת ויציב צריך קודם להגיד ג' ראשונות של שבח. אבל אחר התפילה, אחרי התפילה אפילו כסדר וידוי של יום הכיפורים, אומר, אם אדם רוצה להוסיף אחר כך כמה ברכות שהוא רוצה, יכול, אין בזה שום הגבלה. התמרנמי. אמר רב חייא בר אשי, אמר רב, אף על פי שאמרו שואל אדם צרכיו בשומע תפילה, אדם יכול בברכת שומע תפילה להוסיף את הצרכים שהוא רוצה. אם בא לומר אחר תפילתו, אפילו כסדר של יום הכיפורים, אומר, ביום הכיפורים מוסיפים אחרי התפילה וידוי עם הרבה תוספות. אם אדם רוצה כל יום אחרי התפילה להוסיף כמה הוספות שהוא רוצה, אין הגבלה. לפני התפילה יש סדר. תתחיל עם שלוש ראשונות, אמצעיות, אחרונות של שבח שוב פעם. אחר כך תגיד מה שאתה רוצה. אמר רב אמנונה, כמה הלכת גיבר ותאיקה למשמע מהנקראי. כמה הלכות גדולות, גיבורות, אפשר לשמוע מהפסוקים הבאים של חנה, תחנה. מה? וחנה היא מדברת על ליבה, מכאן למתפלל צריך שיכוון ליבו. אצל חנה, כאשר היא הייתה בצער על כך שלא נולד לילדים, והצרה של האישה השנייה של בעלה אלקנה הכעיסה אותה גם, כן? היא הלכה למשכן והתפלל לקדוש ברוך הוא, ושם הפסוק אומר, וחנה היא מדברת על ליבה, מכאן שצריך להתפלל בלחש, שצריך שיכוון את ליבו. מה זה? אל, על ליבה, היא התכוונה עם הלב לתפילה. רק שפתי הנאות, מכאן למתפלל שיחתוך בשפתיו, שהאדם צריך להוציא בפה, לא לחשוב במחשבה, להוציא בפה את המילים. וקולה לא יישמע, מכאן שאסור להגביה קולו בתפילתו. להוציא בפה, אבל לא להגביה את הקול, שלא ישמעו אותו אחרים. ויחשבה האליל לשיכורה, מכאן ששיכור אסור להתפלל. עומדים מכאן שלשיכור אסור להתפלל, כי הוא חשב ששיכורה, ואז הוא העיר לה. ויאמר אליה אלי, עד מתי תשתכרין וגומר? הוא מעיר לה, למה את שיכורה ואת באה למשכן? אמר רבי אלעזר, מכאן לרואה בחברו דבר שאינו הגון, צריך להוכיחו. אם אדם רואה במישהו אחר שהוא עושה דבר שלא טוב לפי ההלכה נגד התורה, צריך להוכיח אותו, לא ישתוגגי טוב שיעשה מה שהוא רוצה. לא תגיד לו, למה אתה עושה דבר שאסור לעשות? אומר התוספות, הכוונה כאן, אף על גב דלק האיסור הדאורייתא. כי איקא איסור הדאורייתא פשיטא, כתוב הוכיח תוכיח. הכוונה היא, אפילו אם זה דבר שלא אסור מן התורה, זה שרח של איסור, גם כן צריך להעיר לו. ותן חנה ותאמר לא אדוני, אמר אולה ויתאמר רבי יוסי ברבי חנינה, אמר אולה ושומעים שזה רבי יוסי ברבי חנינה, אמרה לה, לא אדון אתה בדבר זה. אני רואה שבעניין הזה אתה לא אדון, מה זה? ולא רוח הקודש שורה עליך, שאתה חושדני בדבר זה. אם היית אדון, אם היית בעל רוח הקודש, וקדוש ברוך הוא היה אומר לך הכל, היית יודע שאני לא שיכורה. היא כדאמרי אחי אמרה, לשומרים הוא אמרה לו אחרת, לא אדון אתה. לאו איקה שכינה ורוח הקודש גבך שדנתני לכף חובה ולא דנתני לכף זכות. זאת אומרת, לפי הפירוש הראשון זה היה בקביעה, לא אדוני, אתה לא אדון. לפי הפירוש השני, איקה דאמרי, זה בלשון תמיעה, לא אדוני, האם אתה לא אדון בדבר, והאם הקדוש ברוך הוא לא נמצא איתך ואין לך רוח הקודש, שאתה צריך לדעת שאני אישה קשת יום, מי לא ידעת דאישה קשת רוח אנוכי, ו...
לכן אני בוכה ומתפללת, אבל אני לא שיקורה חס ושלום, תדונתי לכף זכות. ויין ושחר לא שתיתי. אמר רבי אלעזר, מכאן לנחשד בדבר שאין בו, שצריך להודיעו. מכאן לומדים שאם אדם חושד בך על דבר שאתה לא עשית, אתה צריך להגיד לו שלא עשית. אל תגיד לו, מה אכפת לי שיחשוד? לא, תגיד לו, לא עשיתי את זה. המשך הפסוקים. אל תיתן את המתכה לפני בת בליעל. מה הכוונה? אל תתנני כבת בליעל לחשוד אותי בשחרות. אמר רבי אלעזר, מכאן לשיקור שמתפלל, כאילו עובד עבודה זרה. היא קוראת לזה, אל תהפוך אותי לבת בליעל בזה שאתה חושד אותי לשיקורה. זאת אומרת שמי שמתפלל בשחרות, זה כאילו עובד עבודה זרה, כי בליעל זה עבודה זרה. כתיב היה לפני בת בליעל. וכתיב אתם, יצאו אנשים בני בליעל מקרבך, וידיחו את יושבי עירם לאמור, לך נעבדה אלוהים אחרים. בעיר הנידחת קוראים להם בני בליעל. זאת אומרת שבת בליעל זה עובדת עבודה זרה. אל תהפוך אותי לעובדת עבודה זרה. מכאן למתפלל כשהוא שיקור, כאילו עובד עבודה זרה. מה, להלן עבודה זרה? אף כאן עבודה זרה. כמו שבעיר הנידחת בליעל הכוונה לעבודה זרה, גם כאן לגבי שיקור הכוונה לעבודה זרה. ויען אלי ויומר לכי לשלום. אמר רבי אלעזר, מכאן לחושד את חברו בדבר שאין בו, שצריך לפייסו. מכאן שאדם שחשד בשני על משהו ובסוף גילה שאין לו את זה, הוא צריך לפייס אותו, לכן הוא אומר לה מילים של פיוס, לכי לשלום. ולא עוד, שצריך לברכו, שנאמר, ואלוהי ישראל ייתן את שאלתך. אני מברך אותך בזכות שחשדתי בך ואין בך, שאתה יכול למלא את השאלות שלך, שייתן לך בן כמו שאת רוצה. ממשיכה הגמרא לדבר על חנה. ותידר נדר ותאמר, השם צבקות. אמר רבי אלעזר, מיום שברא הקדוש ברוך הוא את עולמו, לא היה אדם שקראו לו הקדוש ברוך הוא צבאות. בן אדם שאמר לקדוש ברוך הוא את זה לא היה. עד שבאת חנה, הוא קראתו צבאות. מסבירה הגמרא, אמרה חנה לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מכל צבעי צבאות שבראת בעולמך, בני אדם, חיות, עופות, מלאכים, קשה בעיניך שתיתן לי בן אחד? משל למה הדבר דומה? למלך בשר ואדם שעשה סעודה גדולה לעבדיו. בא אני אחד ועמד על הפתח. אמר להם, תנו לי פרוסה אחת. חתיכת לחם. ולא השגיחו עליו. דחק ונכנס אצל המלך. אמר לו, אדוני המלך, מכל סעודה שעשית, קשה בעיניך ליתן לי פרוסה אחת. אז ככה היא אמרה לו, השם צבאות. למה אמרה צבאות? הקדוש ברוך הוא, יש לך כל כך הרבה צבאות בעולם, קשה לך לתת לי רק בן אחד. מה היא ממשיכה ואומרת? אם ראו תראה, אמר רבי אלעזר, אמרה חנה לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אם ראו, אם אתה תראה אותי, את הצער שלי, מוטב, ואם לאו, תראה. אתה כבר תראה מה שאני אעשה, מה? אלך ואסתתר בפני אלקנה בעלי, אני אסתתר מפניו, זאת אומרת, אני אתייחד עם האנשים, בעלי יחשוד אותי, ויגרום לי להיות סוטה, הוא יקנה לי שאני לא אלך להסתתר עם אנשים, ואני אסתתר איתם בכל זאת, וכיוון אתם הסתתרנה, מה שקולי מי סוטה? יצטרכו לקחת אותי למשכן ולהשקות אותי מי סוטה. ואז אחרי שאני אשתה מי סוטה, והרי אני לא אעבור עבירה חס ושלום, אז ממילא אני אפקד בילדים. למה? ואי אתה עושה תורתך פלסטר שנאמר ונקטע ונזרע זרע. אישה שחשדו אותה סתם והיא לא באמת עשתה עבירה, אז אחרי שמתגלה שהיא נקטע, שהיא נקייה מהעבירה, היא נזרעת זרע, היא זוכה לבן. אז אני אעשה כזה טריק ואני אזכה לבן. אתה תהיה חייב לתת לי, כי אתה הבטחת בתורה שאישה שיחשדו אותה סתם וישקו אותה סתם, יהיה לה בן. אז הגמרא אומרת, רגע, ניחא למאן דאמר אם הייתה עקרה נפקדת. שפיר, לפי מי שאומר שהפשט של המילים ונקטע ונזרע זרע, שאישה שהייתה עקרה ואז השקו אותה מי סוטה, אז היא נפקדת, אם זה באמת לא נכון, אלא היא צדיקה, אז שפיר, מובן מה היא אומרת. אלא למאן דאמר, יש מי שאומר שהיא לא נפקדת. מי שהייתה עקרה לא יכולה להיפקד. מה שכן, אישה שהיא יולדת יכולה לקבל ילדים יותר טובים. מה? אם הייתה יולדת בצער, יולדת ברווח, לא יהיה לה צער לידה. יולדת נקבות, יולדת זכרים, שחורים, יולדת לבנים, קצרים, נמוכים, יולדת ארוכים. זה רק משביח את הולדות, אבל לא גורם להכרה להיפקד. מה היא איקה למאמר? אז לפי השיטה הזאת, זה לא יעזור לה. אם היא הכרה, לא יועיל לה לילדים. רק אם הייתה יולדת בנים לא כל כך טובים, זה יגרום להיות יותר טובים. הגמרא מסבירה את המחלוקת. דתניא, יש ברייתא בנושא הזה. ונקטע ונזרע זרע, מלמד שאם הייתה הכרה נפקדת, דברי רבי ישמעאל. לפי רבי ישמעאל זה כפשוטו. אישה הכרה, נפקדת. לפי רבי ישמעאל, מה שחנה אמרה זה מובן. אמר לו רבי עקיבא, אם כן ילכו כל ההכרות כולן ויסתתרו. אומר רבי עקיבא בדיוק את מה שחנה אמרה, אם ככה כל ההכרות יעשו את זה. ילכו, יסתתרו בפני בעליהם, וזו שלא קלקלה נפקדת, ואז יתברר שהם לא קלקלו, והם יפקדו בילדים. זה לא ייתכן שיקרה דבר כזה, שבוכו יגיד, כל העקרות אני אפקוד, אלא מלמד שאם הייתה יולדת בצער, יולדת ברווח. זה מוסיף קצת. אישה היה לה צער לידה, לא יהיה לה צער יותר, יולדת ברווח. קצרים, נמוכים, יולדת ארוכים, שחורים, יותר חומים, יולדת לבנים,
אחד יולדת שניים, זה ונקטע ונזרע זרע. אבל זה לא מועיל להיפקד למי שהכרה. אז לפי רבי עקיבא, מה חנה אמרה לקדוש ברוך הוא? מה אם רעות תראה? אומרת הגמרא, דיברה תורה כלשון בני אדם. רבי עקיבא באמת לא ידרוש את זה. הוא יגיד, רעות תראה, לשון בני אדם, בלשון הקודש, ככה תמיד יש מילים שמכפילים אותם. הלוך ילך, רעות תראה, אמור יומר וכדומה. לכן, רעות תראה זה שגרת לשון, ואין בזה שום לימוד מיוחד לפי רבי עקיבא. ממשיכה הגמרא ואומרת, בעוני המתך. אל תשכח את המתך ונתת לה המתך. יש פה, בהמשך הפסוקים, שלוש פעמים שהיא אומרת, המתך, המתך, המתך. האמה שלך, היא קוראת לעצמה האמה של הקדוש ברוך הוא. אמר רבי יוסי ברבי חנינה, ג' המתות הללו למה? למה היא אומרת שלוש פעמים את המילה המתך? אלא הוא דורש את זה מלשון מיטה. המתך כמו מיטתך, מיטה. אמרה חנה לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, שלושה בדקי מיטה הבראת באישה. בדקי מיטה אומר רש"י, יש שלוש דברים שהאישה נבדקת בהן בשעת סכנה. ואם היא נמצא באחד מאותם עבירות, אז היא עלולה למות בשעת סכנה. זה בודק אותה למיטה. ואמרה לה שלושה דבקי מיטה. יש אומרים לא בדקי מיטה, לא לשון בדיקה, אלא לשון דבק למיטה. שלושה דברים מדביקים אותה למיטה. ואלו הן נידה וחלה והדלקת הנר. אישה שנכשלה בנידה, או בחלה, היא לא מפרישה חלה, או מזלזלת בהדלקת נרות, חס ושלום, על שלוש עבירות נשים מתות בשעת לידה, המשנה אומרת במסכת שבת. שואלת חנה, כלום עברתי על אחת מהן? אבל אני שואלת אותך, ריבונו של עולם, האם אני עברתי על אחד מהדברים האלה? אני לא עברתי. לכן היא מזכירה שלוש פעמים ממתך לשון מיטה. השלוש דברים שנשים מתות עליהם, גם עליהם אני לא עברתי. ממשיכה הגמרא עוד מהפסוקים שאומרת חנה לקדוש ברוך הוא, ונתת לאמתך זרע אנשים. מהי זרע אנשים? מה זה זרע אנשים? מה יכול להיות זרע בהמות? מה זה זרע אנשים? אמר רב, גברא בגוברין. אדם בין האנשים. בלשון הארמית, גברא בגוברין, הכוונה, אדם שהוא חשוב בין האנשים, לא סתם מישהו פשוט, שהוא נחשב גבר בגברים. ושמואל אמר, זרע שמושך שני אנשים. שיהיה בן כזה שימשך שני אנשים למלכות. ומן אינון, שאול ודוד, שני מלכים. שמואל הבן שלה משך את שאול המלך ואת דוד המלך. ורבי יוחנן אמר, זרע ששקול כשני אנשים. תן לי בן ששקול כמו שני גדולים, שני אנשים. ומן אינון, משה ואהרון, שנאמר, משה ואהרון בכהניו, ושמואל בקורא שמו. רואים מכאן ששמואל שקול כנגד משה ואהרון. ורבנן אמרה, חכמים אומרים, פירוש אחר לזה. זרע אנשים, זרע שמובלע בין אנשים. הפוך, היא רוצה שהבן הזה יהיה מובלע בין האנשים, לא יהיה בולט, לא יהיה חריג מכולם, יהיה מובלע ביניהם. כי את הרב דימי אמר, פירש את זה, לא ארוך ולא גוט, לא גבוה מדי, לא נמוך מדי, ולא קטן ולא אלם. קטן הכוונה רזה מדי, ולא אלם זה אלים, אלם זה עווה, לא שמן מדי, ולא צחור ולא גיחור. אומר רש"י, לא לבן ולא אדום, לא חום. משהו אמצעי, ולא חכם ולא טיפש, הכל שיהיה ממוצע. אומר רש"י, וכל הדברים האלה למה? שלא יהיה תמה בעיני הבריות, ומתוך שנדברים בו, שולטת בו עין הרע. אדם שהוא בולט מדי, בין לטוב בין לרע, אנשים מסתכלים, ואז יש בו עין הרע. אני רוצה אותו, לא לטוב ולא לרע. באמצע, בין כולם, שלא יהיה בו שום עין. ממשיכה הגמרא ואומרת, אני האישה הניצבת עמך בזה. את הפסוק הזה, חנה אמרה לאלי, אחרי שכבר נולד לה בן, והיא חזרה בחזרה לקיים את ההבטחות שהיא הבטיחה להביא את הבן שלה למשכן, היא אומרת לאלי, אני האישה הניצבת עמך בזה, זאת שהתפללה אז ביחד איתך. אמר רבי שמעון בן לוי, מכאן שאסור לשב בתוך ארבע אמות של תפילה. מכאן שאסור לשבת בתוך דלת אמות של אדם שמתפלל. כי היא אומרת לו, הניצבת עמך, משמע גם אתה עמדת איתי כי אני התפללתי, אז גם אתה היית צריך לעמוד. אל הנער הזה התפללתי. היא ממשיכה לומר שם לאלי, אחרי שהיא באה והביאה את הנער, את הבן שלה שנולד לה, היא אומרת לו, אל הנער הזה התפללתי. למה היא צריכה להגיד אל הנער הזה? אמר רבי אלעזר, שמואל מורה הלכה לפני רבו היה. קרה שם מקרה ששמואל הפך להיות מורה ההוראה לפני רבו. הוא אמר הלכה בפני אלי, ורצו להרוג אותו. בוא נראה, שנאמר. וישחטו את הפר, ויביאו את הנער אל אלי. הגמרא שואלת, משום דבר וישחטו את הפר, הביאו הנער אל אלי? מה הקשר בין וישחטו את הפר לבין הנער? אלא היה שם משהו, סיפור בקשר לפר ולנער. אמר להן אלי, הסיפור היה כזה, אלי אמר לאנשים, לכהנים שם, לא לכהנים, ללוויים, כל מי שהיה שם במקדש, קראו כהן ליטה ולשחוט.
לכו תביאו כהן שישחוט את הקורבן. חזן ושמואל דאבו מאדרי בתר כהן למשחת. שמואל, הנער הקטן, רואה שהם מחזרים אחרי כהן, מחפשים כהן שיבוא לשחוט את הקורבן. אמר להו, למה לכו לאדורי בתר כהן למשחת? למה אתם מחזרים על כהן לשחוט? שחיטת בזר כשרה. הרי לשחיטת הקורבן כשר זר. רק לזריקת אדם צריך כהן. לשחיטה גם ישראל כשר. הייתו לקמד אלי, אז הביאו את הנער לאלי, שאלי יגיד אם הוא צודק או לא. אמר למנהלך, שאל אותו אלי, מאיפה לך ההלכה הזאת? אמר לה, תראה בתורה, מי כתיב ושחט הכהן, והקריבו הכהנים כתיב. כתוב בתורה, ושחט את בן הבקר, והקריבו הכהנים. זאת אומרת, מי והקריבו, שזה הכוונה לזריקת אדם, כך הגמרא בחגיגה דף י"א דורשת, שם צריך כהנים, והקריבו הכהנים. אבל את השחיטה שכתוב לפני זה, משמע, אפילו ישראלים עושים כולם. מקבלה ואילך מצוות כהונה. הקבלה שזה והקריבו, קבלה והולכה וזריקת אדם, זה כהנים. אבל השחיטה, אפילו זר כשר. מכאן לשחיטה שקשרה בזר. אמר למימר שפיר כאמרת. אמר לו אלי, תשמע, אתה אומר מאוד יפה, הלכה יפה, מי הוא מורה הלכה בפני רבך, וכל המורה הלכה בפני רבו חייב מיתה. אז עכשיו אתה חייב מיתה. אתי הכנה וקצבך כמה, אני האישה ניצבת עמך בזה, וגומר, מה, תראה, עד שזכית, שהתפללתי, עד שנולד לי בן, אתה רוצה להרוג אותו? אמר לה, שיבקי לי, תעזבי אותי, תיען שאני אעניש אותו, הוא ימות, ובאין הרחמה, ואיב לך רב המיני. ואני אבקש עליך רחמים, יצא לך בן אחר יותר גדול ממנו. אמרה לה, אל הנער הזה התפללתי, ואז היא אמרה, אני לא רוצה שום אחד אחר, אותו, אליו, אל הנער הזה, התפללתי. המשך הפסוקים, שם הבחנה, היא מדברת על ליבה. זה בפעם הראשונה שהיא התפללה לבן, כתוב מדברת על ליבה. אמר רבי אלעזר משום רבי יוסי בן זמרה, על עסקי ליבה. היא דיברה, התפללה בהקשר ללב. אמרה לפנו ריבונו של עולם, כל מה שבראת באישה לא בראת דבר אחד לבטלה. עיניים לראות ואוזניים לשמוע, חותם, אף, להריח, פה לדבר, ידיים לעשות בהם מלאכה, רגליים להלך בהן, דדים להניק בהן, דדים הללו שנתת על ליבי. למה? אני למה צריכה אותם? לא להניק בהן, אבל אין לי בן. תן לי בן ועניק בהן. אז זה הליבה. על הדדים שהליבה היא ביקשה והתפללה לפני הקדוש ברוך הוא. אמר רבי אלעזר משום רבי בן זמרה, כל היושב בתענית בשבת, קוראים לו גזר דינו של 70 שנה. אומר רש"י, אפילו נגזר עליו מנעוריו ל-70 שנה גזר דין רע, קוראים את זה. למה? אומר רש"י, לפי שתענית קשה בשבת. כולם מתענגים והוא מתענג איזה יותר. ביום חול, בסדר, אנשים לא עושים איזה אוכל מיוחד שהוא ירגיש רע עם התענית. בשבת שכולם אוכלים מטעמים והוא צם, זה הרבה יותר קשה. לכן תענית של שבת מבטלת גזר דין של 70 שנה. ואף על פי כן חוזרים ונפרעים ממנו דין עונג שבת. מצד שני אבל, האדם שיושב בתענית בשבת גם ייפרו ממנו על עצם זה שהוא ביטל עונג שבת. מה היא תקנתה? אז מה התקנה שלו? אמר רב נחמן בר יצחק, ליטיב תעניתה לתעניתה. אז מי שישב בתענית בשבת, יישב תענית על התענית. ביום ראשון יתענה על העבירה הזאת שהוא יתענה בשבת. ואמר רבי אלעזר, חנה התיחה דברים כלפי מעלה. כביכול דיברה קצת בחוצפה כלפי מעלה. שנאמר, ותתפלל על השם. לא כתוב אל השם, אלא על. מה זה על השם? מלמד שהתיחה דברים כלפי מעלה. כמו שאומרים, דיבר עליו. היא דיברה על הקדוש ברוך הוא. הכוונה של הגמרא היא למה שלמדנו למעלה, בעמוד למעלה, כל אותם דין ודברים שהיא אמרה לגבי זה שהיא תסתתר ותהיה סוטה וכו', זה הכוונה שהיא התיחה דברים כלפי מעלה. ואמר רבי אלעזר, אליהו הנביא התיח דברים כלפי מעלה, שנאמר, ואתה הסיבותה את ליבם אחורנית. אליהו הנביא אומר לקדוש ברוך הוא, מה אתה רוצה מעם ישראל? אתה הסיבותה את ליבם אחורנית. אתה יכול לגרום להם שהם יעבדו אותך וישמרו תורה ומצוות, ואתה גורם ללב שלהם ללכת ממך הקדוש ברוך הוא. אז למה אתה מתלונן אחר כך? כביכול הוא אומר הקדוש ברוך הוא ככה. אמר רבי שמעון בר רבי יצחק, מיני שחזר הקדוש ברוך הוא והודה לו לאליהו? מאיפה אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא הודה לאליהו שזה נכון? שאם הוא היה רוצה, אז עם ישראל היו הולכים בדרך התורה והמצוות. אומרת הגמרא דכתיב, ואשר הראותי. הקדוש ברוך הוא אומר, ואשר הראותי. אומר רש"י ככה, הרי שדקרה, מה כתוב בתחילת הפסוק הזה? אוספה הצולע והנידחה הקבצה. אני אאסוף את כל הצולעים, אני את הנידחים הקבץ, ואשר הראותי, כי אני גרמתי להם שבראתי יצר הרע וגרמתי להם לחטוף ולגלות. אז אני צריך לקבץ ולהחזיר את כל מה שעשיתי. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא מודה לאליהו הנביא שאומר לו, הקדוש ברוך הוא, אתה גרמת להם לחטוא. אומר הקדוש ברוך הוא, נכון, אני הראותי, אני גרמתי להם לחטוא. זה הכוונה שאליהו התיח דברים כלפי מעלה, התנצח עם הקדוש ברוך הוא כביכול בדרך לא הכי כבוד, אבל כמובן שזה היה לטובת עם ישראל, ואחר הקדוש ברוך הוא, אדרבה, הודה לו שהדבר הזה נכון.